Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We invite everyone to take their seats. Take a deep breath. Just a reminder that it's our custom on Shabbat to not use electronics in the sanctuary, to create a space of difference and distinction in how we engage and to engage in what is straight in front of us, the prayers of our heart, the longings of the soul. And we begin with gratitude, Moda Ani, page 99. לפניך רוח חי וקיים מודה אני לפניך רוח חי שנתן לסדר דיבין עליו בין יום ובין לילה ברוך אתה אלוהינו שסני בצלמו ברוך אתה אלוהינו שסני בצלמו ברוך אתה אלוהינו ברוך אתה אלוהינו מלך העולם תוקע ברוך אתה אלוהינו מלך העולם מלביש עלינו ברוך אתה אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים ברוך אתה אלוהינו מלך העולם זוקף ברוך אתה אלוהינו מלך העולם ארוכה ארץ על המים ברוך אתה אלוהינו מלך העולם המחמיץ עליך ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי ברוך אתה אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל לגבורה ברוך אתה אלוהינו מלך העולם עוטה ישראל לתפארה ברוך אתה אלוהינו מלך העולם הנותן ליעב כוח ברוך אתה מלך העולם המעביר ודשת שתרגילנו בתורתך ובדיקנו ובכסותך ואל תבלכת ולעמוד צלו וגזר תשלט בעם ישראל ותדגיד ישראל הטוב מעשים טוב וחפץ ישרה ואתלך ננוהי בכל יום לכן רבים מניך ונכל ובנך טובים לעמו ישראל בכל יום לכן לחצו לרחם ונך ונכל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני ומל חסדים טובים לבוא ישראל Baruch Shamar, page 122. Baruch Shamar, Baruch Shamar, Ve'olam Baruch Hu, Baruch Hu, Seven Nishim, Baruch Hu, Baruch Hu, Baruch Hu, Baruch Hu, Baruch Hu, Baruch Hu, Baruch Hu,
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האלה ברחמן ושבח נגדלה ושבחה עברה ונבליחה ונזכיר שמחה מלכנו חי העולמים יחיד העולמים מלך משובח ומפואר את שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל ותשבחו. May be seated. We turn to page 132. הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו הודו לאדוני האדונים הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו לעושה השמיים בתבונה לעושה השמיים בתבונה כי לעולם חסדו לרוק הארץ על המים כי לעולם חסדו לעושה הורים גדולים לעושה הורים גדולים כי לעולם חסדו את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה כי לעולם חסדו למגן מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכה ויוצא ישראל מתוכה כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו לגוזר ים סוף לגזרים לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו והעביר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו וניהר פרעה וחילו בים סוף וניהר פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו למקם מלכים גדולים למקם מלכים גדולים כי לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו ולעוג מלך הבשן כי לעולם חסדו ונתן ארצם לנחלה ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו נגע לישראל עבדו כי לעולם חסדו שבשפלנו זכר לנו שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו ויפרקנו מצרנו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו
page 134, the song for Shabbat. מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ועוונתך בלילות. מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום השבת. כי שימחת לי את העולם הזה לך ישבע בו יסוש להישמע מנהלת תמרו לעולם אתה בטרי ושורי בקמה תשמענו לנהל צדיק אתה בלבר כזמן לנו לזמן עוד ינום וסבא ושנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר צורי ולא עוולת בו מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום השבת. נכון כיסך מאז מעולמת הסנות סנות כל המסורת תוך ים מית קולות מים רבים אדיר משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד, בביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Ashrei, page 136. אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסדך, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, אשרי יושבי ביתך כל יום אברכך כבוד השם כדולם להם כדור אמרנו דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו עד כבודותיך ועזוז נרותיך יומנו תורתך ספרנה חנון ורחום אדוני לכפיים גדול חסד יודו חנוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך הוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו ועוד
הודיע לי ולעולם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו. המלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. וכל אליך יסבר ואתה נותן להם את אוכלם ויצאו. פתח את ידיך ומצביע לכל מרצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. וצור ירב יעשה ואת שבת המשמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו את כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם בהם. אנחנו נברך ים מעתה ועד עולם. הללויה. אנחנו נברך ים מעתה ועד עולם. הללויה. הללויה. Turn to page 141, Psalm 150, where we have our families here for their special elective this Shabbat morning, and they're learning about the different parts of the service. Today we're going to learn about the Amidah, but the second section of the service is called Pesukei de Zimra, and Psalm 150 is one of the culminatory pieces of the second section of Pesukei de Zimra, which are psalms of praise or songs of praise, which is essentially to get us oriented into a space of praising. And by reciting Psalm 150, Psalm 150 is the last of the 150 psalms. And so it's as if we've read the entire book of Psalms when we sing Psalm 150, which is like an orchestrated symphony of voice and instruments, to essentially feel as if we've come to have completed the entire book of Psalms and said all the things of praise that we have to say in this very moment of the service to launch us into the section of the service that is essentially the core piece. So as we recite Psalm 150, which is this kind of orchestra and symphony, to see if we can find how our own voice contributes to that symphony, and to think of this psalm as this moment of feeling like we've had this opportunity to praise and tell all these stories that appear in the book of Psalms in this very moment of the Tefillah. 141. El Bekocho, Hallelujah, Uzo, Hallelujah, Urota, Hallelujah, Gudo, Hallelujah, Kashofar, Hallelujah, Berlino, Hallelujah,
Nishmat Chochai, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ורוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ואתה העולם, אתה האל וממלדך אין לנו מלך ומושיע. פודה ומציל ומפרנס וברך לכל צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלו הכל בריאות, אדון כל תולדות. המהולל ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובגבורתו ורחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, המציל החילמים והמתיר אסורים. והסומך נופלים וזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. הילופינו מלא שירה קיים, ולשוננו ינק המון גליו, ושפתותינו שבח כמרחב ורקיע וידנו כשמשגר, וידנו בריסות כשי שמיים ורגנו כלות חדשים לך. אין אנחנו מסכימים ברוח ונשמה שעברת והפינו לשון ששמת לפינו הם ידעו ויברכו וישמחו ויפעלו בכל ברך לך תכרע וכל קומה לפניך תשתחרר. כל עצמותיי אדוני מלחמה על
גיסרה וניסה שוכנה מרום וקדוש שבו צדיקים בנו לילה ישרים נווה תהילה ודברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם קרב קדושים תתקדש בריני פרשת חמד שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך השתבח שמך לעד מלכנו תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל הודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אל חיי עולמים יתגדל ויקדש שמך רבה ועבדים וחיותם ימליך מלכותם וחייכון וביום יכול ובחייתך בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן ישמר רבה ומלאה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לאל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה Page אדוני 150. אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך ושלום ובורא ידוך וכל ישבחוך וכל יאמרו קדוש אדוני הכל ירוממו חסר יוצר הכל האלה פותח בכל יום דלתות שערי מזרח ובקרת חלום מרקיע צי חמן ומקומה ולבנונים מכל שבטים וכתובו מחדש בכל יום ומחדש בכל יום יוצא בראשית המלך המקומות לבדון ושום הפרעה ושמות עולם חמך במרחם עלינו דון עזנו של מזגר ומגל אין קרקך ואין זולתך אפס מרצך ומדום אליו אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא אפס מרצך גולנו למות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים Page 151, Eladon. אלאדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה גודלו וטובו מלא עולם דעתו תבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונדר וכבוד על המרכבה זכותו מישור לפני חיסון חסד ורחמים לפני כבודו טוב עם אורות אוי שברא אלוהינו
בצרם, בדעת, בבינה ובספר. כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בדרך בין זין ופיקים נוגה נעזם בכל העולם שמחים בצאתם וששים בבואם עושים בהמה רצון קונה רצון קונה ערב וכבוד נותנים לשמור סעולה ורינה לזכר מלכותו קר השמש בגזרור רב והדגים צורת הלבנה צורת הלבנה שבע נותנים לו כל צבע מרום שבע נותנים לו כל צבע מרום דיבר גדולה צרפים ואופנים צרפים ואופנים וחיות הקודם חיות הקודם Page 152. לילה שזרום כל המעשים היו השביתה לבשע על כיסא כבודו תפארת עתה לממלוכה ולזול שבת זה שבע שביעי יום השביעי משבח ואומר מזמור שבע שבת שבח יקרום גדולה יתמונה יהודם יוצר כל כי מאכל ימו ישמחים ברח מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאור שעשית המה יפרוך הסלע Page תתברך 153. מלכנו במועלנו אשר נשארתם כולם עומדים כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים מרב רצון קונם וכולם פורחים את פיהם בקדושה וטהרה בשירה וזמרה מברכים משבחים פארים ומרצים ומקדישים ומהלכים את שם האל, המלך הגדול, הגברן הקדוש הוא, וכולם יקרבים במלכות שמיים זזים ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת הרוח בשפה ברורה ובנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים בירה קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך, כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש רעש גדול מתנשאים לעומת צרפים לעומתם משבחים ואומרים אני מקום, חדשות בעל מלחמות חדש בטובו וכל יום תמיד מעשה וראשית כמון לעושה אורים גדולים כאילו לעולם החסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות שמורו אל לעשות להאמין ולהשכיל לשמור בערנינו בתורתך ולדבר הביאנו לשלום וארבע כנפות הארץ ותוליכנו
קומי ועולתנו, כי אל פועל ישובתם, ובנו אחרתי כל הנשון, וקרבתנו לשמך גדול, סלע באמת, להודות לך, וינחתך באהבה, ברוך אתה אדוני, הבוחר ימו ישראל באהבה. יציב ונכון, וקיים וישר, ונאמן ואהוב, וחביב ונחמד, ונעים ונורא, ואדיר מתוקה מקובל וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועת אמת. אלוהי עולם מלכנו, צור יעקב מגן אישנו, לדורו הדורו קיים ושמו קיים וכיסו נכון, מלכותו ואמונתו לעד קיימת ודברך. אביב נאמנים. באמת שאתה הוא אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו, מלכנו מלך אבותינו ואמותינו, גואלנו גואל אבותינו ואמותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פודנו מצילנו מעולם שבך, אין אלוהים זולתך. עזרא אמותינו אלוהים מעולם, מגן מושיע לבני בחרי ולבנות בדור אשרי איש אשרי איש ג'בתהו קרור מבלעדיך אלינו מלך ולמושיע מצרים אדוני אלוהינו מבית עבדים תדיתנו ים סוף בקעת ובנים טבעת ידידים העברת נכנסו מים וניסה גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים הוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועולה לעמו בארץ
שווה המלך תהילות לאל עליון ברוך הוא ומבורך משה מרים ובני ישראל לך קראנו שירה בשמחה Amidah, page 159. ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא האל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גול לבני בניהם למען שמו ויהבה מלך עוזר מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מעין אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני וחיים מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופל ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומדום מלך מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרור ככתוב על יד נביאך בקר הזה אל זה ויאמר קדוש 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 על מצלות מדור כל הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם ברוך יאמרו כבוד אדוני במקומו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ובעת נשכון תתקרב
ותתקדש בתוך ירושלים עירך. אוי לב ודור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראינה מלכותך. נדב עמוד בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה לדור ודור. נגיד גודלך ולצח נצחים קדושתך נקדיש, בשירך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
קנדל מתקדש מרבה, ועלמה דברה כרותי וימים בחולת בחייכון, יום יכול וחדש בישראל בעלה בזמן קרבים אמרו אמן. יש מרבה מברך, יעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישבח ויתפאר ויתרומם וינצל ויתהדר ויתעלה ויתעלש ונקודש בריחו לעיניו ינקום ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמים פלמבה ויאמרו אמן. תתקבל אצלות ורבותות לכל ישראל, כבוד נשמע ויאמרו אמן. יהא שלום הרבה מנשמע וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Shabbat Kodesh, we celebrate the Bar Mitzvah of Gabriel Heller. He's going to lead us now in the Torah service. Page 168. En kamocha va Elohim Adonai ke'en kemosecha malchutecha malchut kol olamim u'memshaltecha v'chol dor v'dor Mifanecha
לקודשה בריחו עבדה לקודשה בריחו עבדה לקודשה בריחו קודשה בריחו. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד כי כל בשמיים ובארץ כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש. מפיהם יבורך ישראל מפיהם יבורך ישראל. אין אדיר כאדוני אין ברוך כבן עמרם אין גדולה כתורה אין גורשיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל מפיהם יבורך ישראל. אין הדור כאדוני אין ותיק כבן עמרם אין זכייה כתורה אין חכמיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל מפיהם יבורך ישראל. אין טהור כאדוני אין ישר כבן עמרם אין כבודה כתורה אין לומדיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל מפיהם יבורך ישראל. אין מלך כאדוני אין נביא כבן עמרם אין סגולה כתורה אין נוסקיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל מפיהם יבורך ישראל. אין בוער אדוני אין צדיק כבן עמרם אין קדושה כתורה אין רוממיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל מפיהם יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדם רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו.
be seated. That's not the point, Marcus said. What is the point, Marcus? Asked Marjorie. For all they knew, they were standing on top of what used to be a coal mine, a grave for all the black convicts who had been conscripted to work there. It was one thing to research something, another thing entirely to have lived it, to have felt it. How could he explain to Marjorie that what he wanted to capture with his project was the feeling of time, of having been a part of something that stretched so far back, was so impossibly large, that it was easy to forget that she and he and everyone else existed in it, not a part of it, but inside of it. So writes Yagyasi in her award-winning novel, Homegoing. I grew up inside it, but I didn't know it. Slavery, Jim Crow, mass incarceration. I grew up in Richmond, Virginia. I grew up not far from Monument Avenue, a leafy, grand boulevard lined with statues of Confederate generals. But I didn't learn very much about slavery at school or anywhere else, for that matter. I wasn't taught about our country's ugly legacy of racial terror or the generational trauma that exists in African American communities. I knew about the civil rights movement, but I didn't have a sense that racial injustice in America is something that stretched so far back, was so impossibly large, nor did I feel like I was a part of it. For the BJ teens who traveled with me to Alabama and Georgia, many of whom I see in the room this Shabbat morning, it's a different story. Our teens experienced the Equal Justice Initiative's Museum of Racial Injustice, from slavery through mass incarceration, and met with civil rights leaders to hear their powerful stories of courage and activism. We stood together in the rain at the National Memorial for Peace and Justice, the nation's first memorial dedicated to the legacy of enslaved Black people, people terrorized by lynching, African Americans humiliated by segregation and Jim Crow, and people of color burdened with contemporary presumptions of guilt and capricious police violence. Our teens growing up now, have a sense of the enormity of the injustice of slavery and its aftermath. Our teens see themselves as part of this ongoing story, this ongoing struggle. And so I wonder, how will they respond to the opening lines of this week's Parsha? Ki tikneh eved ivri, when you acquire a Hebrew slave. How will they feel reading about slavery in the Torah? We were slaves in Egypt and then God set us free, but right here, in the beginning of this week's Parsha, a list of laws that complete the terms of the Sinai covenant, we find rules about how to treat our own slaves. Who is this Eved Ivri, this Hebrew slave described in our Parsha? Maimonides explains in the Mishnah Torah that the Eved Ivri falls into one of two categories. Either he was sold by a court as punishment for a crime, or he has willingly sold himself into slavery because of extreme poverty. Maimonides adds that the sale of an Eved Ivri should be made privately, not from an auction block, not even from the sidewalk where other slaves are sold.
Maimonides emphasizes that the Eved Ivri was better off than most other slaves. It's unfortunate that the Eved Ivri found himself in this situation, and he's accorded a basic dignity not accorded to other slaves. But today in our world, we recognize that usurious payday loans, court fees, and bail bonds, disproportionate prosecution of people of color for traffic violations and drug possession, wrongful convictions, mass incarceration, while these may be moderately better than race-based chattel slavery, they are the modern manifestations of the slave system alive and well in America today. Our parsha continues. When you acquire a Hebrew slave, he shall serve 6 years. In the 7th year, he shall go free without payment. I doubt that the fact that the Eved Ivri can go free after a set period of time will make these words any easier for our teens. Do the limits Parshat Mishpatim places on the biblical system of slavery make that system any less problematic? Should the fact that the Hebrew slaves were treated better than the other slaves make us feel better? What might we gain from acknowledging that slavery was an accepted part of life in biblical and post-biblical times? By teaching our students that numerous Roman Empire documents and inscriptions demonstrate that Jews were slaves and were slave owners. And that while Jews certainly didn't dominate the Atlantic slave trade as some anti-Semites would have the world believe, historians agree. There were Jewish families who were slave owners in cities like Charleston, Savannah, and my very own Richmond. What might we lose if we ignore the fact that many Jews of color have ancestors who were slaves in these very same cities? Once we see ourselves as a community and as individuals as part of the story of racial injustice in America, what can we do to change it? For our teens on the civil rights journey, these questions are more urgent now than ever. As we stood in a Birmingham park, Bishop Calvin Woods told of police dogs and water hoses let loose on peaceful demonstrators. He interrupted his story every now and then, encouraging us to sing with him, to sing songs of resistance in loud, passionate voices. And he reminded us of how the law perpetuated inequality and violence, and how those laws eventually changed. A teen raised her hand and asked, "How do you feel now that it seems like a lot of what you worked so hard for is being taken away? Does that make you upset?" Yes, it does make me upset," said the bishop. "We know that sometimes a law is not a moral law, and so that law needs to be changed. I'm upset by what I see today, but you young people, you give me hope. When our young people see the truth of our nation's past and the ways in which that history still impact our society today, there is hope. Their passion for justice gives us hope. And I believe there is indeed hope when each of us comes to see ourselves as part of the larger story of racial injustice in America. Our parsha also describes a seemingly remarkable case from our perspective of the Eved Ivri who declares, "I love my master and my wife and children. I do not wish to go free." In such a case, the Torah tells us the slave's master should bring him to a door or a doorpost, pierce his ear with an awl, marking his body with a symbol indicating that he will be forever a slave. In the Talmud, Rabbi Yochanan ben Zakkai asks, "Why the ear? Why is the ear different from all the other limbs in the body that this is what should be pierced?"
He says, the Holy Blessed One said, "This ear heard my voice on Mount Sinai when I said, 'For to me the Israelite children are slaves.'" Yochanan highlights Judaism's fundamental ambivalence about the Evet Ivri's gesture. A Jew should serve God and no one else. His pierced ear is a repudiation of his aberrant desire. Rabbi Shimon bar Rabbi Yehuda Hanassi then asks, why is the act of piercing the ear performed at a door or a doorpost? Because he says the Holy Blessed One said, "The door and the doorpost were witnesses in Egypt. When I passed over the homes of the Israelites, and I said, 'For to me the children of Israel are slaves, and they should not be slaves to anyone else. And I delivered them at that time from slavery to freedom, and yet this man went and acquired a master for himself. Therefore, let him be pierced before them, the door and the doorpost, as they are witnesses that he violated God's will." Slavery is a violation of God's will. Reading this parsha, the feminist theologian Rachel Adler poses yet another question. How would this case look from the perspective of the slave wife? Adler explains, an Israelite slave husband, once released, could buy his slave wife and children and free them. African American history shows examples of former slaves who bought spouses and children or arranged for them to be secretly stolen and led to freedom. Harriet Tubman, whose code name was Moses, had a long career of gathering slaves and leading them north. Implicit in these narratives is a desperate determination to be free. In contrast, Adler asks, what does the Israelite slave husband accomplish by pledging himself to perpetual slavery? When he declares that he loves his wife and children, it is not a happy, free family he is talking about. He cannot ensure that his family will remain intact. His wife and children could be sold at any time. Even when his family is united, all will suffer the terrible humiliations of slavery, lack of choice, being objectified as property, being brutalized without recourse. Will the slave wife appreciate his sinking into helplessness and hopelessness alongside her, especially if she was counting on his determination to free her once he was freed? When the debt slave professes his love for his master, whom he mentions before his family, what kind of love is this? It is a love of dependency, of not having to make decisions, of not having to struggle or take responsibility. Beyond that, embracing slavery undoes the liberation from Egypt and rejects the liberating God. The Exodus was the paradigmatic expression of God's will in the world, a statement that proper human relations are ground in liberty, not servitude. We hear God's command that the Israelites shall not be slaves to any human master, and we understand that to mean that all people should be free. The door and the doorpost are witnesses to the truth of the liberation from Egypt and the liberating God. They are a repudiation of slavery and racial terror and Jim Crow. They are a reminder of our participation in an unjust economy and an unjust criminal justice system that continues, as Brian Stevenson teaches, to appraise the lives of people with black skin at 3/5 the value of those with lighter hues. Writing about the memory and trauma of slavery and injustice over the many generations of one family, Yagyasi continues in her novel, how could Marcus explain to Marjorie that he wasn't supposed to be here, alive, free? That the fact that he had been born, that he wasn't in a jail cell somewhere,
was not by dint of his pulling himself up by the bootstraps, not by hard work or belief in the American dream, but by mere chance. He had only heard tell of his great-grandpa H from Ma Willie, but those stories were enough to make him weep and fill him with pride. Two Shovel H, they had called him. But what had they called his father? Or his father before him? What of the mothers? They had been products of their time, and walking in Birmingham now, Marcus was an accumulation of these times. That was the point. The experience of our teens in Birmingham, in Selma and Montgomery and Atlanta remind us that there is a painful truth that must be more fully acknowledged by all of us. The story of racial injustice in America is something that stretches so far back, is something so impossibly large that we and everyone else exist in it and not apart from it. But that injustice does not have to be the story forever. That is the point. Shabbat Shalom. This morning's readings begins on page 474 at the bottom of the page, Pasuk 20. ויעזור ויגן ויושיע לכל חוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל ליל ונתנו כבוד לתורה תעמוד. מרים מלכה בטוביה ורחל עליה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמרך בדרך ולהביאך אל המקום אשר הכינותי הישמר מפניו ושמע בקולו אל תאמר בו כי לא יישא לפשעכם כי שמי בקרבו כי אם שמוע תשמע בקולו ועשית כל אשר אדבר ויבתי את אויביך וצרתי את צורריך כי אלך מלאכי לפניך והביאך אל האמורי והחיתי והפריזי והחיבי והכנעני החיבי והיבוסי והכדתיו לא תשתחווה לאלוהיהם ולא תעבדם ולא תעשה כמעשיהם כי הרס תהרסם ושבר תשבר מצבותיהם ועבדתם את אדוני אלוהיכם וברך את לחמך ואת מימיך והסירותי מחלה מקרבך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו שמחה בן נחמה ולנרד
ובתיה בת משה וגולדה לעלייה שנייה. Baruchu et Adonai Hambarach. אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hambarach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Lo tiyeh meshakela v'yakara b'artsecha et mispar yamecha amalei et emati ashalach lefanecha v'hamoti et kol ha'am asher tavo bahem v'natati et kol oivecha elecha oref v'shalachti et hatzira lefanecha v'gersha et hachivi et haknani et hachiti milfanecha lo agarshenu mipanecha b'shana echat pentiyeh haaret shmama v'raba alecha chayat hasadeh miat argarshenu mipanecha ad asher tifre v'nachalta et haaretz. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'toheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו, שרה רבקה רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors, bless our beloved Scott and Beth, who have come here this morning for an aliyah to the Torah with gratitude for all the blessings that their 10 years together have afforded them. May the Holy One protect you and deliver you. May you continue to enjoy God's blessings in the years to come. You have bonded together in a really beautiful way, and we all see the connection between the two of you that is very spiritually deep. You have been the center of each other's lives, and you've made Mijay the center of your spiritual life. You have traveled far and wide, you have learned, you have gone to very deep places also in the soul together. And you have brought the fruits of that spiritual work back to the community. May we continue to enjoy your presence in love. May God prosper your love, your connection, your relationship. May you continue to grow together for many years to come. May we celebrate together in joy and blessing. And let us say, Amen. יעמדו העולים לעלייה שלישית, call to the third aliyah, all those who mark a yortzeit this coming week. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Habarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. V'shati et gvulcha miyam suf vad yom plishtim umimidbar ad hanahar ki etein b'yedchem et yoshvei haaretz v'geirashtamo mipanecha lo tichrod lahem v'leilohehem berit lo yeshvu b'yartzecha pen yachtiu odcha lihi
כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth עלייה, all those who wish to recite משברח, a prayer of healing for someone who's ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני ברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. El Moshe Amar Alei El Adonai Atav Yaron Nadav Avihu V'shivim Miziknei Yisrael V'hishtachavtem Merachok V'nigash Moshe Levado El Adonai V'heim Lo Yigashu V'a'am Lo Yalu Imo V'yavo Moshe Vayisaper la'am et kol divrei Adonai v'et kol hamishpatim vayan kol ha'am kol echad vayomru kol advarim asher diber Adonai naseh vayichtov Moshe et kol divrei Adonai vayashkem baboker vayiven mizbeach tachat hahar Ushtem esrei matzeva l'shnei masar shiftei Yisrael vayishlach et narei b'nei Yisrael vayalu olot vayizbechu zivachim shlamim ladonai parim vayikach Moshe chatzi hadam vayosem baganot v'chatzi hadam zarak al hamizbeach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam neta betochenu. Baruch atah Adonai noten Torah. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולה יברך וירפא את החולים. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, וחזק את ידי העוסקים בצורכיהם. שם באתי מלזרוק ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתם עגלה וזמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפואה צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן. את ראשי שולח לחלשי ותן כוח לנפשי ותן כוח לנפשי. תעמוד עינה חנה בת יעקב וסוניה לעלייה חמישית.
Baruch atah Adonai Eloheinu. ברכו, ברכו את אדוני. Eloheinu. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך Baruch atah Adonai Eloheinu. מלך העולם. Asher b'kar b'anu mikol hamim v'yatanu lahanu v'toratu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. Amen. Vayikach sefer habrit, vayikra baznei ha'am, vayomruhu kol, asher diber Adonai naseh v'nishma. Vayikach Moshe et hadam, vayizrok al ha'am, vayomer, hine dam habrit, asher karat Adonai imachem, al kol hadvarim ha'eleh. Vayal Moshe v'Aaron, Nadav Avihu v'shivim miziknei Yisrael. Vayir'u et Elohei Yisrael, v'tachat raglav, k'masei livnat hasapir, u'che'etzem hashamayim latohar. Ve'el atzilei b'nei Yisrael, lo shalach yadahu, vayechezu et ha'Elohim, Vayochlu, vayishtuhu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'yahanu olam natanu b'koranim. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב ואמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors bless our beloved Mandy, who has come today, ascended today to the Torah, to honor God and the Torah and the Shabbat, and give us an opportunity to thank you for all the incredible work that she has done as co-chair of the Bikur Cholim committee for the last several years. Mandy has led the committee with discipline, with seriousness, with love for the community, and she has enabled many people here to do mitzvot, to do the mitzvah Bikur Cholim, and to help us in the care and the support of members of our own community who are going through challenging times health-wise. We thank you for all the hard work and for all the wisdom that you put into this, and may God bless you to go into other mitzvot and to continue to volunteer in the midst of our community. May God bless with success everything good that you do, and let us say Amen. יעמוד יוסף בן אברהם ורחל לאה לעלייה שישית. ברכו את אדוני המברך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. Vayomer Adonai el Moshe, Alei Elai hahara ve'yesham, V'etna lecha et luchot ha'even, V'hatorah v'hamitzvah, Asher katavti lahoratam, Vayakam Moshe v'Yehoshua meshartaho, Vayal Moshe el har ha'Elohim, Ve'el hazkenim amar shuvu lanu bazeh, Ad asher nashuv aleichem, V'nei Aharon v'chur imachem, Mival dvarim yigash aleihem, Mival dvarim yigash aleihem. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. תעמוד משפחת הבר מצווה לעלייה השביעית.
ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamevrach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. ויעל משה אל ההר, ויחס הענן ששת ים את ההר. וישכון כבוד אדוני על הר סיני, ויחסהו הענן ששת ימים. ויגרע אל משה ביום השביעי מתוך הענן, ומראה כבוד אדוני כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. ויבוא משה בתוך הענן ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו40 לילה. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher natan lanu Torah emet v'chayei olam Mata b'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. Rise. יתגדל ויתקדש שם רבה. אמן. על דברי חירותי והמליך מלכותי. בחייך וביומך וחיי לכל בית ישראל. בגלה בגלה. ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם עולם והלוויה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה. בריחו אלא מכל ברכתה ושירתה. טוב שבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. Please be seated. יעמוד, יעמוד, יעמוד הבחור הבר מצווה גבריאל בן יוחנן וירית מפטיר חזק. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וישכון כבוד אדוני על הר סיני, ויחסהו הענן ששת ימים. ויקרא אל משה ביום השביעי בתוך הענן, ומראה כבוד אדוני כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. ויבוא משה בתוך הענן ויעל אל ההר אדוני. ויעל אל ההר. ויהי משה בהר 40 יום ו40 לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. rise, עמדו המגביה והגולם. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה.
be seated. Rabbi will chant the Haftarah, page 482. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nvi'im tovim v'ratza v'divreihem hane'emarim be'emet Baruch atah Adonai habocher b'Torah Moshe avdo uve'Yisrael amo uvinvi'ei ha'emet v'tzedek Hadavar asher haya el Yirmeyahu me'et Adonai acharei kerot Hamelech tzidkiyahu berit et kol ha'am asher birushalayim likro lahem deror Leshalach ish et avdo ve'ish et shivchato ha'ivri ve'ha'ivriya chofshim levilti avad bam bichudi achihu ish Vayishme'u kol hasarim vechol ha'am asher ba'u v'abrit leshalach ish et avdo ve'ish et shivchato chofshim levilti avad bam od vayishme'u vayishalechu Vayashuvu acharechen vayashivu et ha'avadim ve'et hashfachot asher shilchu chofshim vaychbeshu la'avadim ve'lishfachot Vayehi devar Adonai el Yirmiyahu me'et Adonai lemor Ko amar Adonai Elohei Israel Anochi karati verid et avotechem beyom hotzi otam me'eretz Mitzrayim mi beit avadim lemor Miket sheva shanim teshalchu ish את אחיו העברי אשר ימכר לך ועבדך 6 שנים ושילחתו חופשים מימך ולא שמעו אבותיכם אליי ולא היטו את אוזנם ותשובו אתם היום ותעשו את הישר בעיני לקרוא דרור איש לרעהו ותכרתו ורי לפני בבית אשר נקרא שמי עליו ותשובו ותחללו את שמי ותשיבו איש את עבדו ואיש את שפחתו אשר שילחתם חופשים לנפשם ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ולשפחות לכן כה אמר אדוני אתם לא שמעתם אליי לקרוא דרור איש לאחיו ואיש לרעהו הנני קורא לכם דרור נאום אדוני אל ההרב אל הדבר ואל הרעב
ונתתי אתכם לזהבה לכל ממלכות הארץ. ונתתי את האנשים העוברים את בריתי, אשר לא הקימו את דברי הברית אשר כרתו לפניי, העגל אשר כרתו לשניים ויעברו בין בצריו. שרי יהודה ושרי ירושלים, הסריסים והכהנים וכל עם הארץ העוברים בין בתרי העגל. ונתתי אותם ביד אויביהם וביד מבקשי נפשם, והייתה נבלתם למאכל לעוף השמיים ולבהמת הארץ. ואת צדקיהו מלך יהודה ואת שריו אתן ביד אויביהם וביד מבקשי נפשם וביד חיל מלך בבל העולים מעליכם. הנני מצווה נאום אדוני, והשיב אותי אל העיר הזאת ונלחמו עליה ולכדוכה ושרפוכה באש, ואת ערי יהודה אתן שממה מעין יושב. כי אמר אדוני אם לא ברית יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, גם זרע יעקב ודוד עבדי אמס, מקחת מזרעו מושלים אל זרע אברהם יצחק ויעקב, כי אשיב את שבותם וריחמתים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דברן אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דברן. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלוות נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר ולא ינהלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני
Mekadesh HaShabbat. Yo, Gabe. No, I think back. Maybe. It's like outside. Fine. Shabbat Shalom. This week's Torah portion, Mishpatim, is packed with laws. It comes just after we've received the 10 Commandments. 53 of the 613 mitzvot are given in this Torah parsha, covering everything from the treatment of servants, fairness in business, agriculture, holidays, and more. I find it remarkable that at this moment of law giving, when we are becoming a people, separate from other peoples, we are told not once, but twice not to oppress foreigners. We are reminded that we were once foreigners ourselves in the land of Egypt. We are encouraged to be kind to people who are unlike us. We are asked to treat others with kindness because we know what it's like to have the heart of a stranger. This makes me think about how my Jewish, Catholic, American, Mexican, and Nicaraguan family has been so warmly accepted into the BJ community. It would have been easier just to turn us all away, to not do the work it takes to welcome our diverse family into the congregation. If that had happened, I would not be standing here in front of all of you today. Extending a welcome to people who are different than ourselves is the harder road. It takes hard work and courage. It means we have to remember what it feels like to have the heart of a stranger. But the benefits are big. Embracing difference gives a community strength and resilience. It can also make a family stronger. For a few months last year, we took in our relatives from Nicaragua who were escaping the violence and instability of their country. All 11 of us were crammed into a New York City apartment, sleeping on the floor and on the couch. We had stacks of tortillas a foot high and huge pots of beans boiling at all times. We all had to sacrifice something. But as difficult as it was, I honestly cannot remember a happier time with my family. Giving up our space, welcoming them in, and living so closely with our Nicaraguan cousins made me feel very good, like we were doing the right thing. I got to know my cousins better, and it made us closer and more connected as a family. And then there's my Uncle Mark, who is developmentally challenged. He lives in a group home with people just like him. My Uncle Mark is really different. He's all over the place, limping, talking loud, and making a mess. He calls us at least 10 times a day. It would be easier not to pick up the phone or make that long car ride to visit him. But if we did that, we would be missing a lot. Although he is so different, he is the kindest, most loving person I know. He has a huge heart, and I've learned so much from how my family accepts him exactly the way he is. How a community, family, or country deals with difference tells us a lot about their character. What does the debate about immigration say about our character as a country? As a Mexican American, I'm truly ashamed of what is going on along the border right now. Our political leaders no longer seem able to be kind or compassionate. They seem to have forgotten their ancestors also came from somewhere else seeking a better life. Finally, I would like everyone to take a moment to think about a time when you felt excluded, unaccepted for who you are, or unaccepted for who you are. How would you have wanted to be treated by others? What words or actions would have helped the most? As you leave our Shabbat service today, how can you take these same words and actions and share them with someone who is different than you, someone who may be feeling excluded? Because you too were once a foreigner in the land of Egypt. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We don't clap, we say Yasher Koach. Great, please rise. משברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, אמותינו שרה רבקה רחל ולאה.
May the one who blessed our ancestors bless Gabriel ben Yohanan Veyaarit, has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. To find the common ground in diversity has been a constant in your life, becoming a loving bridge between your multicultural backgrounds. It takes an effort to stand on the platform of particularism, as you're doing today, by affirming your identity, and from there to embrace universalism. It is the road less traveled. You affirm that we have been in our history in the place of the forgotten, the oppressed, the discriminated, and humiliated. The words of the Torah become personal in your own story, and you say that the script should be different for all. The current treatment of the immigrant is an insult to your sensitivities. May you always find meaning in the Torah to do your part in the healing of society and the world. Te deseo de todo corazón, querido Gabriel, que sigas honrando tus raíces latinoamericanas. And may you do all that with the same smile, charm, loyalty, and understanding that you have today. Keep enjoying your beloved soccer, playing your saxophone, appreciate your friends' camp, and travels with your family. And may God continue to be with you and the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures and faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yevarechecha Adonai vishmerecha, Yair Adonai panav elecha vichuneka, Yisa Adonai panav elecha ve'asem lecha shalom. Amen. Remain standing now for Birkat HaChodesh, the blessing of the new month of Adar. This year we have a double opportunity for simcha, for joy, and for gladness, for celebration, which begins this week. So we have to step up our sense of joy. Page 180, we read together, we pray together in English. May it be your will, Adonai, our God and God of our ancestors, grant that this coming month bring us goodness and blessing, and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and wary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of love of Torah, conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים לאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויגבץ ידכנו מרבה כנפות הארץ. חברים, כל ישראל, ונאמר חודש אדר ראשון יהיה ביום שלישי ויום רביעי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה.
ראש חודש אדר ראשון יהיה ביום שלישי וביום רביעי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, אמן. לששון ולשמחה, אמן. לישועה ולנחמה, ונאמר אמן. סדר הכנסת התורה, page 183. הללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד כבוד ועוז עבור לאדוני, כבוד שמו השתחוו לאדוני. אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארצים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל, וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון, כמו בן רמים. כל אדוני חוצה הקודש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול אליי עלות, ויחשוף יערות, ויחשוף יערות, ובחלום, ובחלום כולו אומר כבוד. אדוני למבוא וישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, עץ חיים היא, למחזיקים בה, ותומכיה בראשם, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו ככלב. You may be seated. I'd like to begin by saying Mazel Tov to Gabriel and his parents
his brother and his sister, and all their loved ones who are here and from other parts of the country and of the world to celebrate his bar mitzvah. Mazal tov, felicidades. To Lauren and Jonathan Burnham, also Mazal Tov on the birth of their daughter, Mia Adriana Burnham, and to Peggy Moss, our incredible co-leader of the morning minyan, who comes every single morning, in the heat, in the cold, in the rain, in the snow, every single day of the week. She's here in the morning minyan. She's been installed as the president of Hadassah, New York. So if we see her, say Mazal Tov. We want to invite everyone to come to Kiddush and to continue to celebrate Gabriel's bar mitzvah. It will be through this door in the third floor of the community house. I'd like to say, on behalf of the entire community, condolences to Marcia Riklis and her entire family in the death of her father, Meshulam Riklis, this past week in Israel. Today at 4:30, if you're in your 20s and 30s, and we're going to check ID, there's wine tasting, but we're not checking ID to make sure you are above 21. We're making sure you're below 39 or below 40. So it will be at 4:30 in the chapel, Aviv, which is the new name of the 20s and 30s group and young families groups, for Shabbat wine tasting. It will be learning about Israeli wines, noshing on cheese, and just meeting fellow community members, and babysitting will be available for children under 5 and under. On Tuesday, as we embark on the new month of Adar, the first month of Adar, there are 2 this year, because it's a leap year, we add an entire month. The first month of Adar will be dedicated in our programming to examining the persistence of anti-Semitism in all ways, from all sides. And we will begin, there will be a weekly program, a weekly presentation, panel or lecture. We're beginning with a special evening with Roberta Kaplan and Karen Dunn. They are the ones who argued marriage equality before the Supreme Court, and now pursuing litigation against white supremacists following Charlottesville. And they will be in conversation here this Tuesday at 7:30 in the evening, and there's programming, as I said, every week on the issue of anti-Semitism from the right, from the left, white supremacy, and so on, and racism. And there will be a special session on anti-Semitism and Jews by choice for members of our community who are Jews by choice and who did not experience or did not grow up with the experience of anti-Semitism, or it was not part of their reality to have conversations in their families or experience at school or in the street. And so our fellow Margot Hughes Robinson will be leading, who is herself a Jew by choice, will be leading this conversation. It will be at the end of February, but if you're a Jew by choice, you're cordially invited to attend and to participate in this session. I want to indicate that on Tuesday, because we have the lecture, Rabbi Dini Lewis' class on ethics, on Jewish ethics, will be moved to Wednesday. So you participate in the class, come on Tuesday to the lecture at 7:30, and then on Wednesday to Dini's class. Marcelo's class that is normally on Tuesday during the month that he will be here, this week will be on Monday. What time? Whatever it says. Okay. Timeless. Timeless teaching. I want to also invite people on Tuesday to participate before the panel here at 7:30. There will be a very significant gathering at Temple Emmanuel that will bring about 50 to 60 Torah scrolls that have been saved, most of them, or many of them, or most of them, by the Nazis themselves, who wanted to create a museum of the extinct race. That's us. And they were collecting all sorts of ritual objects and all sorts of things that signify Jewish life. And they collected Sifrei Torah, and other Sifrei Torah were rescued by Jews or by neighbors
from synagogues that have been destroyed across Europe. In this case, there will be a gathering of Czech Torah scrolls, and we have one in the Ark. I said yesterday, the tallest of the Torah scrolls in this Ark is a Torah scroll that was brought in here by George Klass, member of our community, whose family was from Czechoslovakia, and his grandparents lived there and perished there. And he brought the Sefer Torah here. It's a Sefer Torah that was not being fixed for liturgical use because it's beyond repair, but it's in the Ark, and he will bring it to this gathering at Temple Emmanuel Tuesday at 6 p.m. You're all welcome to go to. I think it's going to be a very moving gathering, and to show that we are here and we need to continue to work for the extinction of Nazism, neo-Nazism, fascism, and all forms of such hatred. I think that's it. We're going to rise for Chatzi Kaddish of Musaf on page 184. יתגדל ויתקדש מרבה בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב נאמרו אמן יש מרבה מברך לעלמא ולמלוויה יתברך ישתבח ובתנועה ותרומה בתנעשה ויתהדר ויתעלה ויתעל שמי קודשה ברכו אלא מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה למירת בעלמא ואמרו אמן. Page 185. לעולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מלחמו חבל גבורות ומיתו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמנת לחיות מתים ברוך אתה אדוני חיה המתים. נקדישך ונקדישך כי זו יצא אלפי קודש המקדישים שמך בקודש הידוע על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו מלא עולם ושרתה ושואלים זה לזה היה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפר ברחמים ביחונם המחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמה אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואלוהינו אבינו מלכנו מושיענו וישמיענו ברחמיו שנידענו את כל חי להודכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ודברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור לנצח עם תשושתך נקדיש ושכבה לנו פינו למשה לעם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
All the kids, all the adults to be seated, and we like all the kids to be seated facing the ark. Kids, shh. Everybody seated facing the ark. Ezra facing the ark. Alice. Kaddish Shalem is on page 203. יתגדל ויתקדש שם רבה, ועלמא דברה כאילו דבר מלך מלכותו וחייכונו ויומכונו בחדר כל בית ישראל ועגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ולעלם היה, יתפרח. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמלכות שם ברכו. לדע מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה למילן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלות אלמודות לכל ישראל כמו ישמעיה ואמרו. אמן. יש לומר אמן ישמעיה וחיים עליהם על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Page 204. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, en que malqueno, en que moshienu, no como nuestro Dios, no como nuestro Señor, no como nuestro Rey, no como nuestro Salvador. Mi Elohenu, mi Adonenu, mi malqueno, mi moshienu, ¿quién como nuestro Dios? ¿Quién como nuestro Señor? ¿Quién como nuestro Rey? ¿Quién como nuestro Salvador? No del Elohim, no del Adonenu, no del Malqueno, no del Moshienu. Lo haremos a nuestro Dios, lo haremos a nuestro Señor, lo haremos a nuestro Rey, lo haremos a nuestro Salvador. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshiach.
Moshienu, bendicho nuestro Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Tú sos nuestro Dios, tú sos nuestro Señor, tú sos nuestro Rey, tú sos nuestro Salvador. Atahu sheiktiru avotenu lefanecha et ketoret hasamim. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. עלינו לשבח אדון הכל, לתת גדולה ליוסף ראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא ויוסף הוא אלוהינו, אין לנו זה לטוב ושבות עלינו. תחתנות על כן נקבל פרוזר להביא גילויים כלל וחליל תסתכנו לו לברכת לכל בני ועשה לקרוא בשמך לפתח הקודש על סכינו ואינו הכל יושבי תבל כי לך תכרע כל וארץ תשב כל לשון לפניך תמלוך לנו למעט כמלכות שלכי ולעלמיה תמלוך בכבוד. הכתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Those who are in mourning and those who mark our roadside, please remain standing. Everyone else, be seated. Also the kids, please be seated. This is a moment to be quiet. The Mourner's Kaddish is on page 207. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרותה וימליך מלכותה. חייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילם עם כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Conclude with אדון עולם on page 211. אדון עולם אשר מעלה בטרם כל יציר נברא ונעשה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי גדלות הכל נאמרנו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואת שני להמשיל לו להכבירה ומתחתית ולעוז
כואב לי בצרה, בצרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום מקרא, ביום מקרא, בידו הפקירוכי, בין אישן ועירה, ועירה, והמרוכי, כבנייני אדוני לי ולא יירא. Let's get all the kids under the talit. Let's have all the kids here. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ויעשה לך שלום, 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 ויעשה